יש אגב תנועה חדשה, אז קודם כל אני מתחיל בחימום. רגע, מה התרחש פה? מה זה נעלם? רגע. אני עוצר? לא, בסדר, תביא. זה הסוללות שם. רגע, בואי ננסה עוד פעם. אוקיי. מתחיל בעצם בנענוע. ומתחיל בלחיצות על הזוקפים, כאשר אני בעצם דוחף את הזוקף החוצה. הוא לא מעוניין, הוא נחבל. אני אשים את זה על השולחן. לא, תביא. כן, ובעצם אני עובר כבר לזוקף השני, גם דחיפות. כן. טכניקה שאני בעצם תופס את עמוד השדרה, ובעצם דוחף ומושך אותו אליי עם האצבעות. סוג של גלגול שלו, אפשר להגיד. קצת מניע אותו, דוחה ומושך. אפשר לעשות גם מתיחות, אני בדרך כלל אוהב לעשות אותם באלכסון. כמובן שאפשר גם אותו צד, אבל אני שוב אוהב להצליב ידיים יותר נוח לי. מאשר יש כאלה שעושים ככה, אבל גם ככה אין עם זה בעיה. כן, בעצם אני חושף את הגב. לא יותר מדי שמן, ממש צריך יותר מדי, זה אפילו כבר קצת יותר מדי, אז אני בכוונה לא אשמן את האמות יותר מדי בשביל שזה יעבור לאמות. מתחילים מפלורז' רק בשביל למרוח את השמן, ועם האצבעות אני טיפה מכופף אותם בשביל להיכנס יותר עמוק. יותר מראה טכניקה חדשה, אז כדאי לך רגע להסתכל. יש עוד טכניקה אחת לא הראיתי את השיעור שעבר, אם יעלו מילומי האמת, אבל אני אוהב לעשות אותה. ואני אנגים אותה. כן, מילומי זה נשמע טוב. זה מאוד נחמד. ועם האגרופים הרפואיים, שוב, לא חזק מדי פשוט, שייכנס עם המפרקים. מה שאנחנו עושים עכשיו, זו טכניקה שלא הראיתי אותה. קצת מבלבלת, אבל היא לא בעייתית. היד הרחוקה, אני עובד על הזוקף הרחוק והזוקף הקרוב. היד שעל הזוקף הרחוק פתוחה. אוקיי? היד של הזוקף הקרוב, אני מניח את החלק של האמה בצורה כזאת, כאשר האצבעות פה טיפה מכופפות. והחלק הזה של היד מפעיל לחץ על היד הזאת. מה שאני עושה פשוט מאוד יורד למטה. אני חוזר בפלורז' רגיל, אני עובר צד תוך כדי, ועכשיו היד הרחוקה, יד שמאל, כפופה, יד ימין מעליה. ואם תסתכלו גם על התנועת הרגליים שלי, תראו איך אני מחליף אותם, אז תראו שזה סוג של ריקוד, כלומר זה גם ריקוד הלומי. אני ממש לוקח צעד אחורה, פליה. מה שכן צריך להיזהר לעמוד השדרה, אבל בגלל שהיד פה גבוהה יותר, אז החלק הזה באוויר אין נגיעה בעמוד השדרה. היא רק לוחצת אותה. רק לוחצת, אבל שוב, גם פה יש לחץ מהאמה. עדיין יש לחץ גם בצד השני מהאמה שלי. מתי מתחיל הקורס לומי? בקיץ אני מאמין שיהיה, למרות שיש גם בעוד שבועיים-שלוש פה בשלוס. שהיום יש... בסדר? זו הטכניקה הנוספת שהראינו, אחר תתרגלו אותה הכי הרבה, אז אני אתרגל לכם יותר הרבה. ואני מתחיל לעבוד בעצם על צד אחד של הגב. אני עומד כרגע בצד הרחוק, מתחיל על הסקרום, 4 אצבעות, ישר ידיים פשוט במנח כזה. כמובן מי שזה לא נוח לו, יכול גם יד אחת, יד שנייה מלמעלה להפעיל הלחץ. פה אני פחות אוהב לעשות פרקים. ודחיפה של הזוקפים החוצה.
בטכניקה הבאה אני אעשה סוג של קרוס פייבר בתעלה של הלמינה, תעלה שצמודה לעמוד השדרה. נכנס עם האצבעות, בכוונה אני מלמעלה, ולאט לאט אני עושה מצד לצד. זה הקצב? או שעכשיו כן. אתה עושה את זה טיפה יותר מהר? זה טיפה יותר מהר, אפשר לעשות ממש בצורה כזאת. אוקיי. כמה שאם אתם רוצים אפשר בצורה כזאת גם יד אחת. אני עולה עד למעלה ויורד חזרה. כבר פה אתם תראו אזורים שהם טיפה יותר תפסים. טכניקה הבאה אני בעצם דוחף, מגיע לסוף השיר, אני בעצם תופס אותו ומושך חזרה. תופס, מחזיר. דוחף ומושך. דוחף ומושך. ממש הקצב הוא יותר לאט, זה ממש אחד, ועם המשקל גוף אני יכול להישען אחורה ולמשוך, אוקיי? ו-C סטרוקס, אני עושה את ה-C כרגע פתוח כלפי מעלה בצורה כזאת, עם האגודל. אם אתם רוצים יותר כוח, אז אני יכול לעשות ביחד עם שני האגודלים. או אגודל אחד והיד השנייה למעלה פשוט לוחצת. אבל הצורה היא אותה צורה. אוקיי, סיסטרוק אפשר לעשות אותו מפה או מראש המיטה, זה מאיפה שנוח לכם. טכניקה הבאה אני עובר כבר לצד השני. אגודל אחד בעצם תופס את השריר של הזוקה, ואני עושה C-סטרוקס עכשיו סגור לכיוון עמוד השדרה. אני מנסה לקפשש את השריר בעצם מכל הכיוונים שלו. לוחץ, והאגודל השני עושה חצי עיגול. טכניקה הבאה. אוקיי, אני מנסה לתפוס את השריר בחלק החיצוני ולעבוד על החלק הצידי שלו. אוקיי, אני נכנס עם האצבעות וממש בניות קלות מפעיל עליו לחץ. עולה טיפה, מחפש את החלק החיצוני ומשהו פה עולה. איך זה מרגיש למטופלת? יש מטופלים שנגיד הטכניקה הזאת יותר נהנים ממנה ויש כאלה שפחות. כל טכניקה יש כאלה שאוהבים אותה יותר ופחות. זה לא נראה לי כל כך טכניקה בשביל לעקף, זה נראה לי טכניקה יותר... זה יותר טיפולי, כן, יותר טיפולית. למרות שיש הרבה שתעשה להם אותה, הם דווקא מאוד נעימים, כאילו שהם ייהנו ממנה. זה לגבי כמה, אפילו אם מטופל שבא לטיפול כיפי, אתה יודע, לפעמים הוא תפוס, ואפילו שתשחרר למרות שהוא לא רצה, זה יגרום לו איזה כאב כיפי כזה. לא יודע, לי יש ציפורניים קצת קשה לי לגזור אותם צרות, ואז... אז בגלל זה צריך להיזהר. עם האגודלים... אתה יכול עם המפרקים, אז אותו דבר, לתפוס את השריר. זה פחות נעים האמת עם המפרקים, אבל... אני אנסה... זה יותר מסיבי. כן, או אפשר גם עם האגודלים, אפשר גם לנסות את זה, זה יותר ממוקד. הטכניקה הבאה אני עושה בעצם מעבר של 4 אצבעות, כאשר הזרת נמצאת על עמוד שדרה רק בשביל לשמור עליו, לא מפעיל הלחץ. יד השנייה מלמעלה, בשביל להפעיל יותר כוח. זה קצב כמובן, אני לא הקצב שעדיף, הקצב העדיף הוא יותר לאט, ממש לאט. גם במהיר זו טכניקה מאוד... גם במהירות אין עם זה בעיה. פה אני יכול להיכנס עדיין יותר לעומק אפילו, אם אני אעשה יותר לאט. וגם אם תעשו טיפה יותר מהר, זה לא נורא. אפשר לחזור עליה 3-4 פעמים, ואפילו להרגיש איפה יש את ההתכפסיות כבר בשביל לדעת איפה להתמקד. טכניקה הבאה, יודע בצורה כזאת, ועם המפרקים אני מחלק חצי גב וחצי גב.
נעשה חצי גב עליון. ואפשר גם לראות את כל הגב אחרי שחיממתי אותו טוב. כמו שאתם רואים, הטכניקה ממש טובה, היא ממש מזרימה את הדם בצורה מאוד מהירה. כמו גואשה ממש. אוקיי, מעבר רמה. כרגע אני אעשה את זה רק יד אחת, יד עליונה. עם מאמה, באזור של השכמה אני כבר מסובב בשביל לא לפגוע בשכמה. ושוב עולה, מסתובב, ויורד ממש עד המיטה, לא להתקמצם בתנועה, ממש לתפוס גם את הטרפז. הטכניקה הבאה דומה מאוד עם המרפק. גם עד למטה. גם רואים שאני הולך חזרה, אני עדיין משאיר מגע עם המטופל, אני לא כאילו... זה בשביל שהוא יודע איפה אני נמצא, שלא יקפוץ פתאום. אותו דבר, אני יכול לעשות עם שני ידיים ביחד. נניח על אזור של הישבן, עושה מתיחה, יד אחת ממשיכה, ושזאת מגיעה למטה, זאת עולה. ומי שרוצה יכול לעשות פה גם אגרוף רפואי באזור של הטרפז.